שלום, צהריים טובים לכולם. האמת היא שאני חושבת שרובכן מכירות אותי, לא מעט שנים, ולטובת אלו שלא מכירות אותי, אז שמי ענת גליק, אני עובדת, מנהלת את המערך העסקי, או מה שנקרא באנגלית Corporate Manager ב-United Airlines, ובעצם אני אחראית גם איתם ה-Joint Venture, ה-Atlantic Joint Venture, על כל הנושא של הסכמים עסקיים עם חברות. אז ברוכים הבאים ל-Joint Venture. מי שלא יודע מה הם ראשי התיבות AJV, AJV זה Atlantic Joint Venture. כפי שכולם יודעים וכפי שלי הגדירה בהתחלה, ה-Atlantic Joint Venture מאגד בתוכו שש חברות תעופה. חברות תעופה מהגדולות והמובילות בעולם, כולן שייכות לברית הסטאר אליינס. אנחנו מדברים בעצם על אייר קנדה, לופטנזה, יונייטד, אוסטריאן, ברסלס וסוויס. כל החברות האלה יש להן טיסות ישירות מהארץ, ובאמת רשת של קווים שפרוסה ברחבי האטלנטיק ג'וינט ונצ'ר. יש פה איזשהו סרטון, אני אנסה להפעיל אותו מפה. A premium travel service needs to be flexible, comfortable, and above all else, dependable. Whether it's for business or leisure, you want a network that's well connected, ensuring travelers have access to more routes and destinations while being flexible enough to meet their unique needs. It's about offering premium customer service. Introducing the Atlantic Joint Venture. Six of the world's finest airlines: Air Canada, Austrian, Brussels Airlines, Lufthansa, Swiss, and United. 16 hubs across Europe and North America, and over 10,000 daily flights to more than 570 destinations, with access to over 60 premium lounges. Together, we're opening a world of possibilities. With state-of-the-art aircraft and a vast array of products and services, and access to all our benefits and reward programs. Passengers now have greater choice in the way they fly. Welcome to a world of difference. With more choice than ever before, we're all together more. אז כפי שאמרתי, הג'וינט ונצ'ר בעצם מאגדת שש חברות תעופה, כשהפוקוס של הג'וינט ונצ'ר מדבר על טיסות טרנס-אטלנטיות וטרנס-אטלנטיות בלבד. אם יש טיסות לאזורים אחרים בעולם, זה לא חלק מהג'וינט ונצ'ר. כשאנחנו מדברים על הג'וינט ונצ'ר, בעצם העולם הופך להיות משהו מאוד קטן כשיש רשת כזו של טיסות שפרוסה בכל רחבי העולם, ובעצם שש חברות התעופה האלה משתפות פעולה באופן מלא. אפשר להשתמש באחת, שתיים, ארבע, או אפילו כל שש החברות בשילובים שלהם בכל אחת מהטיסות של העובדים שלכם או שלכם לצפון אמריקה. בעצם כפי שראינו גם בסרטון, יש 16 האבים באירופה ובצפון אמריקה, יש מעל ל-300 אלף מושבים בכל שבוע, יותר מ-60 לאונג'ים שפורסים בכל אירופה ובצפון אמריקה, יותר מ-20 מיליון נוסעים בשנה, ו-30% מרקט שייר מהטיסות הטרנס-אטלנטיות ברחבי העולם. כשאנחנו מסתכלים פה על המפה, אנחנו רואים בעצם פריסה של כל ההאבים שיש לנו. אם אנחנו מדברים למשל על צפון אמריקה, טוב, משום מה זה לא עובד, אז אני לא אעיר לכם את הנקודות, אבל כשאנחנו מדברים על צפון אמריקה, יש ארבעה האבים בקנדה, ונקובר, קלגרי, טורונטו ומונטריאול. יש את ההאבים של יונייטד בארצות הברית, שזה ניו יורק כמובן, שזה ההאב הגדול שלנו, סן פרנסיסקו, לוס אנג'לס, יוסטון, דנבר, שיקגו ווושינגטון. ואם אנחנו עוברים לאירופה, אז בעצם באירופה יש את פרנקפורט, מינכן, ציריך, וינה ובריסל. כפי שאתם רואים, יש לכם פה את הפירוט של ההאבים.
בעצם כל מסלול, כמעט כל מסלול הופך להיות אפשרי כשאנחנו מדברים על הרשת הזו של חברות התעופה. והרשת הזו מציעה מעבר למסלולים ולשיתוף בין חברות התעופה, אנחנו מציעים גם יתרונות נוספים. קודם כל, כשיש הסכמי חברות, יש לנו הנחות מאוד תחרותיות. יותר קווים, יותר יעדים, יותר מקומות שאפשר להגיע אליהם. יש בעצם מגוון מאוד רחב של מוצרים בטיסות עצמן ובנמלי התעופה, כשאנחנו בעצם מחברים את כל הרשת הזו יחד. ובהחלט יש ערך מוסף מאוד גדול ברגע ששש חברות בסדר גודל כזה משתפות פעולה, ואני חושבת שכמעט כל אחד ואחת מכם חווה את זה, ראה את זה בעבודה היומיומית שלו. גם מבחינת הנושא המתמיד, כל החברות האלה חברות בברית הסטאר אליינס, שכך גם כשנוסע יש לו נוסע מתמיד באחת משש חברות התעופה, הוא זוכה לכל היתרונות גם בשאר חברות התעופה בעצם. קומבינציה זה שם המשחק כשאנחנו בעצם מדברים על הג'וינט ונצ'ר. הקומבינציות יכולות לתת לנו, כמו שאמרנו קודם, מה שהם קוראים פה מיקס אנד מאץ'. אפשר לצאת מהארץ עם חברת תעופה אחת, להמשיך עם חברת תעופה אחרת, לחזור עם חברת התעופה השלישית. כל קומבינציה במסגרת שש החברות האלה, שוב, כשאנחנו מדברים על טיסות טרנס-אטלנטיות, שהיעד הסופי של הטיסה הוא בצפון או מרכז אמריקה, כל קומבינציה היא בעצם more than welcome. הכל עובד בצורה מאוד חלקה, אין סיבוכים, ושוב, אני חושבת שאתן יכולים ויכולות להודות בזה יותר ממני, בעבודה היומיומית שלכם, בכל קושי או כל דבר שאתם נתקלים בו, אין שום בעיה, ואנחנו רואים שאפשר, שהשילובים האלה עובדים בצורה נפלאה. מבחינת השילובים, גם אם אנחנו מדברים על לוחות זמנים, לפעמים לוח זמנים של חברה אחת מתאים לכם בהלוך, לא מתאים לכם בחזור, אין בעיה, תיקחו את החברה השותפה השנייה שמתאימה לכם יותר מבחינת לוחות זמנים. גם מבחינת יעדים, אפשר לבחור טיסות ישירות, אפשר לבחור טיסות דרך יעדים, דרך אירופה, דרך קנדה, איך שלא יהיה, בעצם הכל מקובל. כשאנחנו מדברים על שש החברות האלה בעצם מבחינת היצע מושבים, כמו שאומר הפתגם הידוע, the sky is the limit. אנחנו מדברים על יותר מ-100 טיסות שבועיות יומי שיוצאות מישראל וחוזרות לישראל. אנחנו מדברים על משהו כמו 70 טיסות של קבוצת לופטנזה, שכוללת את לופטנזה, סוויס, אוסטריאן ובראסלס. בהזדמנות הזו אני רוצה גם להזכיר שהחל מחודש נובמבר, לופטנזה, קבוצת לופטנזה תפעיל 4 טיסות מאילת, 2 טיסות לפרנקפורט ו2 טיסות לציריך. אז גם זה משהו שאתם יכולים להשתמש בו במידה ויש לכם עובדים שגרים בדרום או כל סיבה אחרת שלא תהיה. לאייר קנדה גם יש היום משהו כמו מעל 20 טיסות שבועיות. יש טיסה יומית לטורונטו ויש טיסות למונטריאול. יונייטד עם מעל 20 טיסות שבועיות, 21 ליתר דיוק, כשיש לנו 2 טיסות יומיות לניו יורק, אחת לסן פרנסיסקו ישירה, וזו גם ההזדמנות להזכיר שגם יונייטד מוסיפה טיסה נוספת, והחל ממאי תהיה לנו טיסה ישירה לוושינגטון. אז בהחלט הרשת הזו רק הולכת וגדלה כל הזמן, ונותנת הרבה יותר פתרונות מאשר היו בעבר. טוב, משום מה זה לא עובד. מישהו יכול לעזור פה עם זה? עבר, אוקיי. כשאנחנו מדברים, כפי שהזכרתי קודם, על מערך של הסכמים עם חברות עסקיות, בעצם מה שאנחנו מדברים, יש לנו שני סוגי הסכמים.
יש לנו הסכם שנקרא CIP, Corporate Incentive Program, כשבעצם אלו הסכמים שמדברים על הנחות וגמישויות. הסף כדי להיכנס לתוכנית כזו הוא הוצאה של 70,000 דולר בשנה קלנדרית. כשאנחנו מדברים על 70,000 דולר שוב לצפון אמריקה ובכל 6 החברות. זה לא משנה איך הפאי של 70,000 הדולר מתחלק בין 6 החברות. זה יכול להיות הכל בחברה אחת, זה יכול להתחלק בין 3, בין כל 6, לא משנה. העיקר שיהיה בסופו של יום המינימום של ה-70,000 דולר. מה שאנחנו מציעים במסגרת ההסכם הזה, אנחנו מציעים הנחות במחלקת תיירים החל מ-Q-קלאס ומעלה ובמחלקת עסקים החל מ-Z-קלאס ומעלה. גם הפרימיום אקונומי שכרגע קיים בחלק מהחברות, גם הפרימיום אקונומי זוכה להנחות מפליגות. היתרון השני שהוא בהרבה מהמקרים חשוב לא פחות ולפעמים גם יותר מאשר ההנחות עצמן, זה בעצם הנושא של הגמישות. כל הכרטיסים שזוכים להנחה הופכים להיות כרטיסים גמישים, ללא דמי שינוי, ללא דמי ביטול, ללא מינימום שהייה, כך שזה באמת הופך את הכרטיסים האלה לכרטיסים מאוד מאוד אטרקטיביים, ולפעמים יכול להיות שבהפרש של 100 דולר או בהפרש של 150 דולר עדיף לקנות מראש כרטיס יקר יותר כשאתם יודעים שהכרטיס הזה הוא fully refundable, שאין עליו דמי שינוי ושאתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים וכאוות נפשכם, מאשר לקנות כרטיס שיהיה זול יותר אפילו ב-200 דולר ולהתחיל לשלם 300 דולר על כל שינוי או 350 דולר על כל שינוי. אבל שוב, זה כבר משהו שכל אחד מחליט לעצמו וכל אחד יודע מה המדיניות של החברה אומרת. דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, שאומנם לא אתם תעשו אותו באופן פיזי, אבל לדרוש ולבקש מסוכני הנסיעות שכל כרטיס יוכנס עליו הטורקוד. כרטיס שאין עליו טורקוד הוא כרטיס שלא נספר ליעד השנתי שלכם. בסופה של שנה לא תגיעו ליעד של ה-70,000 דולר, אולי כן טסתם את זה, אבל לא היה את הטורקוד על כל הכרטיסים ולא נגיע ל-70,000 דולר, אין הרבה מה לעשות. אנחנו ננסה להתחשב, אנחנו ננסה לעזור, אבל אי אפשר לצבור רטרואקטיבית. כך שמאוד מאוד מאוד חשוב להקפיד על הנושא הזה של הכנסת הטורקוד. אוקיי. התוכנית השנייה שיש לנו היא תוכנית שנקראת Partner Plus Benefit, או בקיצור אנחנו קוראים לה PPB. ה-PPB היא בעצם תוכנית שהבסיס שלה הוא של חברה, של קבוצת לופטנזה, ויונייטד ואייר קנדה הצטרפו לתוכנית הזו. התוכנית הזו בעצם עבור חברות שלא מגיעות ל-70,000 דולר בשנה, ואז בכל זאת רוצים להציע להם איזשהו יתרון, איזשהו פתרון. התוכנית בעצם מאפשרת צבירת מיילים לחברה עצמה. מעבר למיילים שהנוסע צובר בעבור עצמו לחשבון האישי שלו והנוסע לא נפגע בשום צורה שהיא, הוא מקבל את כל המיילים שלו כרגיל. מעבר למיילים האלה החברה צוברת מיילים נוספים. את המיילים האלה בסופו של יום ניתן לפדות במספר צורות. הצורה המבוקשת ביותר בדרך כלל זה כרטיסי חינם או שדרוגים. אפשר גם לקבל החזר כספי, לפדות את המיילים האלה בכסף. בקבוצת לופטנזה למשל יש דברים נוספים, פונקציות נוספות כמו לרכוש וי-פיי, כניסות ללאונג', מושבים מועדפים ודברים כאלה. אז שוב, גם אחת התוכניות שבעצם נותנת פתרון לחברות קטנות יותר, חברות שלא תמיד מגיעות ל-70,000 דולר שנדרשים על מנת לקבל את ההנחות. אוקיי, עכשיו יש לנו פה מוצרים שאנחנו רוצים להראות לכם בעצם איך נראים המטוסים שלנו מבפנים של כל הקבוצה ואיזה מוצרים בעצם אנחנו יכולים למכור, להציע מעבר לטיסות עצמן.
אוקיי, לכל החברות שחברות בקבוצה יש אפליקציה. לכל אחת כמובן את האפליקציה שלה, אין לנו אפליקציה משותפת. בכל אחת מהחברות ניתן לעשות ווב צ'ק-אין ודרך האפליקציה ולהגיע לשדה עם הבורדינג בטלפון, לא צריך להדפיס, אנחנו הופכים להיות או משתדלים לפחות להיות ירוקים ואין צורך לבזבז נייר ואין צורך להדפיס. 24/7 כמובן האפליקציות פועלות והן מאוד ידידותיות. פה מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים בעצם את הפלט בד במחלקת העסקים של אייר קנדה. כל הטיסות מהארץ באייר קנדה יש להן את הפלט בד במחלקת עסקים. שוב, מחלקת תיירים באייר קנדה שטסים בדרימליינר בעצם, זו מחלקת התיירים שלהם, גם נראה מאוד מרשים, כל החברות בעצם הן פחות או יותר באותה רמת שירות. מה שאתם יכולים לראות פה זה את הדברים הטעימים והמפתים והמגרים שמוגשים באוסטריאן איירליינס, ואת השף שאחראי. פה יש לנו לאונג' של ברסלס, לאונג' שנקרא דה לופט, וכפי שאנחנו הזכרנו כבר מספר פעמים בתחילת הפרזנטציה, יותר מ-60 לאונג'ים של כל החברות עומדים לרשות הנוסעים. אוקיי, פה מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את הפרימיום אקונומי של לופטהנזה, שבעצם הוא קיים גם באוסטריאן איירליינס, בטיסות ארוכות הטווח. אנחנו לא מדברים על הטיסות מתל אביב לגרמניה או לאוסטריה, אנחנו מדברים על מה שנקרא לונג הול, ויש את הפרימיום אקונומי עם עד 50% יותר ספייס, ובהחלט נראה מרשים. באותה הזדמנות דרך אגב אני רוצה לציין שגם ביונייטד אנחנו מתחילים להטמיע, בעצם כבר התחלנו להטמיע את הפרימיום אקונומי. אז גם ביונייטד לקראת אמצע שנת 2019 אני מניחה שגם על הקווים מתל אביב יהיה כבר את הפרימיום אקונומי על כל המטוסים. כרגע הגיעו כבר לארץ מספר טיסות עם מושבים של פרימיום אקונומי, אבל הם לא מקבלים את השירות של הפרימיום אקונומי. הם מקבלים רק את המושב עצמו ללא עלות נוספת. פה אנחנו רואים את הפרסט קלאס של סוויס, אחת מהחברות שעדיין מציעה את הפרסט קלאס, בהחלט נראה סופר מרשים כפי שאתם יכולים לראות. פה מה שאנחנו רואים זה את המושבים החדשים של יונייטד במחלקת העסקים החדשה שלנו שנקראת פולאריס. שוב, מושבים שהם בעצם פלט בד, נפתחים ל-180 מעלות, חלקכן חוויתן את זה לאחרונה, בהחלט מאוד נוח. זה מה שנקרא בעצם אקונומי פלוס. ביונייטד כרגע אין לנו עדיין את הפרימיום אקונומי, יש לנו אקונומי פלוס. כשאקונומי פלוס מה שהוא נותן, הוא נותן מרווח נוסף בין השורות, עד 15 סנטימטרים נוספים. לא נותן שירות מועדף, לא נותן בעצם ריקליינינג נוסף, אבל כן נותן את ה-15 סנטימטרים הנוספים. לכן בעצם כשיכניסו לנו גם את הפרימיום אקונומי, יהיו 4 מחלקות. יהיה אקונומי, יהיה אקונומי פלוס, יהיה פרימיום אקונומי ויהיה ביזנס פולאריס. פה אנחנו מדברים בעצם על מערכת הבידור. ברוב החברות, בעצם כשאנחנו מדברים ביונייטד, בלופטהנזה, בסוויס ובאוסטריאן, יש וי-פיי על הטיסות. בברסלס יש וי-פיי על הלונג הול ובאייר קנדה עדיין אין, אבל בכל מקרה יש וי-פיי, כשהווי-פיי אומר בעצם שאפשר גם להתחבר לכל מיני מערכות
אחרות, בין אם אנשים רוצים לעבוד, בין אם הם רוצים לראות כל מיני דברים, להתחבר לכל מיני דברים. יש לנו גם בעצם את ה-personal device entertainment, שבעצם כל אחד יכול להתחבר עם הדיווייס האישי שלו, בין אם זה לפטופ, בין אם זה אייפד, בין אם זה טלפון, ולראות בעצם את כל מה שיש להציע לטיסה. אז הווי-פיי הוא לא בחינם, הוא עולה כסף, אבל בכל מקרה הוא קיים לכל המכורים לעבודה. עכשיו אנחנו בסקירה קצרה, ואני אפסיק לחפור לכן, סקירה קצרה על סוגי המטוסים שיש. אייר קנדה טסים לארץ עם הבואינג 787-900, הדרימליינר, יונייטד טסה גם עם הדרימליינר, וגם יש לנו את הבואינג 777-200 או 300, תלוי על איזה טיסה אנחנו מדברים. פה מה שאתם רואים, רואים את המטוס של ברסל, זה את הארבס A330, ארבס A380 של לופטנזה, מטוס מדהים כפי שאתם יודעים, בואינג 777 של אוסטריאן, והבואינג 777-300ER של סוויס. בזאת סיימנו את הפרזנטציה. אם יש למישהי שאלות, אני אשמח לענות, מישהו או מישהי, למרות שאני באמת חושבת שרובכם מכירים את רוב הדברים האלה. אז תודה רבה לכם.